איך קרה שרקטות חמאס הצליחו לחמוק מכיפת ברזל בסבב האש הנוכחי ולפגוע ישירות בישראל? שלום, כאן הקברניט. כיפת ברזל היא מערכת נשק מדהימה. יש ויכוח על שיעור ההצלחה שלה, אך ככל הנראה שהוא עומד על 90%. זה נתון שאין כמעט לאף נשק שעושה אותה לא רק לפלטפורמת הטיל נגד טילים הכי טובה בעולם, אלא גם לטיל הקרקע אוויר הכי מוצלח. השבוע ראינו מה קורה כשהמערכת מפספסת. רקטות חמאס בודדות הצליחו לחדור, לפגוע ישירות ולהרוג ישראלים. וזה נורא מפתיע כי התרגלנו לחיות תחת ההגנה העילאית של כיפת ברזל. מה השתנה הפעם? נתחיל בתכלס. חמאס שיגר מטח רקטות גדול לעבר אשקלון ובית נפגע. לפי דובר צהל, בשל תקלה בכיפת ברזל שזוהתה ותוקנה. בהמשך, שוב ירה חמאס מטח גדול, שוב חדר טיל אחד, והפעם לא דווח על תקלות. לא ידוע מה בדיוק קרה, כי נכון לרגע זה, אנחנו עוד בתוך סבב לחימה, וטרם פורסמו פרטים, אבל אפשר לנסות להאריך. קשה לי להאמין שמדובר בטעות אנוש. צוותי הסוללות הם פשוט לוחמים מדהימים, מדויקים ויסודיים, שיודעים טוב מאוד מה המשמעות של החטאה. גם ליקוי טכני תמיד אפשרי, אך יש בשטח כמה סוללות שמחפות זו על זו. אולי הרקטות של חמאס השתנו? הארגון מנסה כל הזמן לשדרג אותן, לשפר טווח, יציבות, להגדיל חומר נפץ, אבל בעזה אין מנהרת רוח מסודרת או תשתיות תוכנה מתאימות, והשיפורים דקיים, לא משהו עם פרופיל טיסה מפתיע שיאתגר את כיפת ברזל. מה נשאר? מה עוד השתנה? הכמות. חמאס ירה מתחים גדולים פי כמה מבעבר. עכשיו, בכל משגר כיפת ברזל יש 20 טילים, ולפעמים יורים 2 טילים על כל רקטה. מה תעשה סוללת כיפת ברזל כשהאויב יורה 150 רקטות באותה גזרה? האמינו לי שאין בעיה של תחמושת, פשוט צריך להזין אותה במשגרים וזה לוקח קצת זמן. עכשיו, איך נוצר מצב בו חמאס יכול לראות המון רקטות בו זמנית? קודם כל 100-150 זה מתח די סטנדרטי בעולם הרקטות הארטילריות. קחו למשל את ה-BM-21, משגר הרקטות הכי נפוץ בעולם. סוללה יכולה לראות 200 גרדים ב-20 שניות. לחמאס יש המון גרדים במשגרים ניידים הוא לא צריך, די לו בחפירת בורות, הטמנת צינורות עם רקטות מראש בזווית הנדרשת כדי לפגוע בעיר ספציפית בישראל, ויש לו חוות רקטות, אותה קל להסתיר, להפעיל מרחוק ולראות מאות רקטות בבת אחת. מה שהשתנה הוא שחמאס, במקום לצבור רקטות, תפס אומץ ופתח את השיבר, ועדיין בודדות הרקטות שחודרות את כיפת הברזל. בשורה התחתונה, אל 10% ההחטאה מתנקזים כל המקרים הנדירים, סוגיות טכניות, תחמושת, עומס אש נקודתי ועוד, וכאן נכנסים אנחנו לתמונה. כדי להבטיח את שלומנו, צריך פשוט להיות ערניים, וללכת למרחב מוגן כשיש אזעקה. זה אומר להיות מודעים למיקום המקלט או המחסה הקרוב. זה אומר שכשיש צפירה, אתה לא נשאר לשבת לאכול. והכי חשוב, לא לזלזל. כן, יש לנו טיל נגד טילים נפלא, אבל טכנולוגיה אינה כישוף, ולכן קריטי להקפיד על ההנחיות. שימרו על עצמכם ויהיו ערניים. טיסה נעימה.